אתמול הייתי בטמבור, אנשים באים לגעת דברים, לעשות שיפוצים, היה שם אחד היה צריך לשפץ לו את הראש, שכאלה עושים שיפוץ ראש מנוע, הוא צריך לשפץ לו את הראש שלו. הוא שאל אותי שאלה, מוכר בהלכה, אחד עומד שם לקנות, אומר לו, אל תשאל שאלות, תמים תהיה עם השם אלוקיך, תשאל יותר מדי, סתם תסתבך. עזוב, תעשה מה שאתה רוצה, תמים תהיה עם השם. הסתכלתי עליו, לא ידעתי מה לברך עליו, ברוך משנה הבריאות, ברוך מחיי המתים, ברוך זוקף כיפופים, ברוך מדריב מדרובים, מה מברכים על אחד כזה? מה הוא אומר? תגיד לי. אומר, עזוב, הכל אותו דבר, אם תהיה, תדע יותר מדי, סתם תסתבך. תמים תהיה, עזוב. איך תעשה זה בסדר? השם, העיקר הלב. הוא התחיל לדבר איתו, אני לא מדבר עם אנשים כאלה, אני אפילו לא זרקתי לו מילה, אני אף פעם לא תשמעו אותי מדבר עם אנשים כאלה, אני אף פעם לא מתווכח, לא נכנס. אני יודע שזה משחק כבוד מראש, זה אחד שלא בא בשביל ללמוד, הוא אוהב מהמתנערים, כמו עושה ככה והכל עף, לזרוק מעליו עול, הוא לא רוצה עול, הוא לא רוצה, לא חייב שאני מדבר על האיש הזה, הוא יהודי, אשריו ואשרי חכות, צדיק, זה בן של השם, אבל חבל שהדעת שלו משובשת, חבל שבלבלו לו את המוח. אתה רואה עליו יהודי, צדיק, אדם, אתה רואה פנים של יהודי. אתה רואה אדם שיש לו, יש לו תורה, יש לו, ומה הגישה הזאת? הלו, נרי בידך, הקדוש ברוך הוא אומר, הנר שלי ביד שלך, כי נר מצווה ותורה הוא, שמור על נרי, ושמור על נרך, איזה נר לך יש? כי נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי ותן, הנשמה שלך היא נר. אתה תחבא את הנר שלי, חנין, אני אחבא לך את הנר. אתה תשמור על הנר שלי דולק, גם אני אשמור על הנר שלך דולק. שומר, אני גם שומר.